שלום, בימים המאתגרים האלה פונים אליי הרבה מאוד אנשי חינוך בבקשה לסיוע, עזרה וחשיבה משותפת איך אפשר להפוך את הלמידה המקוונת ללמידה משמעותית ולא לעול. אני מבקשת לחלוק איתכם את מחשבותיי. רצים ברשת סרטונים מכל טוב, הורים מתוסכלים מעומס שמקבלים מבית הספר, שיעורי בית במדעים, תרגול מתמטי, אתרים קורסים, ומוצאים את עצמם עסוקים בלעקוב אחר ביצוע משימות. ולא אחרי ילד אחד, בהחלט לא פשוט. אז למה זה קורה? התפיסה הבית ספרית היא רוחבית ולא הוליסטית. למה אני מתכוונת? בית הספר יודע לפעול כמו שהוא פועל יום יום בהתאם למערכת השעות. יום ראשון, שעה ראשונה, מדעים, שיעור שני, חשבון, רביעי, אומנות, וכך הלאה והלאה. כל מורה מלמדת את התכנים שלה על פי תוכנית הלימודים, על פי מה שהיא יודעת לעשות טוב. והנה, משבר. ביום אחד סוגרים את השערים וכל הלמידה חייבת להיות מיד מקוונת. מה עושים המורים? עובדים ימים כלילות ומשקיעים באמת ובתמים את כל הווייתם בניסיון לקיים סדר יום לימודי. הם מעתיקים את דרך ההוראה היומיומית להוראה מקוונת על פי התפיסות הפדגוגיות שפועלות בבקרים. אבל זה לא עובד. בינינו, אני מאמינה שצריך לשבור גם את הפרדיגמה הזאת ביומיום, אבל לא בכך עסקינן כעת. זה לא עובד כי הוראה מקוונת מחייבת חשיבה והתארגנות אחרת, בוודאי כשכל המערכת הופכת להיות מקוונת. מה אני מציעה? אני מציעה לצוותי בית הספר המדהימים חשיבה אחרת. יש משפט יפה שאומר שכדי ללמוד משהו חדש אנחנו צריכים למחוק כל מה שאי פעם למדנו. אוקיי, אז לא הכל. אני רוצה להציע תפיסה פרויקטנית הוליסטית. תקיימו פגישה מקוונת שכבתית של כלל מחנכי השכבה והמורים המקצועיים, המורה למדעים ולספורט ואומנות וכיוצא בזה. תבחרו נושא פורה, נושא רחב שמתחבר לאקטואליה, לכאן ולעכשיו, ותפעלו בלמידה אינטרדיסציפלינרית שבה תחומי הדעת שזורים זה בזה, כשמחנכת הכיתה מובילה את התהליך והמורים המלווים מצטרפים אליה. מה אמרתם? מה עם ספרי הלימוד? איך נספיק את החומר? תעזבו את ספרי הלימוד רגע בצד, אתם כן תשלבו טקסטים, אבל לא כמו שעשיתם עד כה. תקדישו שבועיים, שלושה, להוראה פרויקטנית מרתקת, שבה לומדים יפעלו לבד, בקבוצות, בזוגות, יחד איתכם, יגלו, ייצרו, ישתפו אחד את השני. זה הזמן שלכם לשבור את קירות הכיתה. נשמע בומבסטי? לא ממש. אנסה לתת לכם דוגמה. אפשר לקחת נושא אקטואלי, כמו גלובליזציה לאורך ההיסטוריה, להציג לתלמידים כתבה שמעוררת שיח על הנושא, לשוחח איתם, לברר ידע קודם, לעורר לשאלות פתוחות בנושא, יש הרבה כלים לסיור מוחות מקוון, כלים דיגיטליים, לבקש מהם לחשוב מה ואיך היו רוצים ללמוד את זה. מי יכול לסייע להם ללמוד? לחלק אותם לקבוצות קטנות שיפעלו יחד באופן מקוון, יש הרבה כלים לכך, וויבק, זום, גוגל הנגאוט, יוניקו ועוד. המשימות של התלמידים יהיו משימות בהם הם יוצרים תוכן דיגיטלי. למשל, מכינים שאלות לראיון, מתייעצים עם המחנכת ומדייקים את השאלות, וכשהוא מוכן, הם יכולים לראיין את ההורים, סבא וסבתא, כמובן הכל באופן מקוון. המורה תפגוש את הקבוצות הקטנות ותשאל מה חקרו, מה גילו, תחשוף אותם לדברים נוספים, לטקסטים מידעיים הנושא. משימה אחרת יכולה להיות, תלמידים שיכולים ליזום יצירת סקר עמדות בנושא הזה, להכין את הסקר בגוגל פורם או בכלים דיגיטליים אחרים, להפיץ אותו ויחד עם המחנכת להציג ולנתח את התוצאות. ואחד משתלבים המורים המקצועיים, גם הם נפגשים עם הקבוצות השונות ומאירים את הנושא מהפן שלהם. המורה להיסטוריה יכולה לחשוף אותם לתופעות גלובליות שאירו בעבר. המורה למדעים יכולה לדבר על הקשר בין גלובליזציה והשפעה לאדם. ואם כבר הוראה מקוונת, אז חגיגה, קדימה, בואו נשלב מומחים בנושא. בוודאי שיש הורים בשכבה שיכולים להשאיר את הידע בנושא, או מכירים מומחים שישמחו לפגוש כיתה אונליין. פיתוח תוכנית הוליסטית שכזו תיצור חוויית למידה אחרת, גם למורים וגם לתלמידים, ואני מאמינה שגם ההורים ייהנו. בהצלחה.